לכולם, שמי רקפת, אני מרצה בפקולטה לעיצוב בשנקר הרבה שנים, שייכת רשמית לתקשורת חזותית, אבל בפועל הייתי אומרת חוצה דיסציפלינות ועושה כל מיני דברים שהם לא קשורים בכלל לתקשורת חזותית, או לא רק לתקשורת חזותית, ואני רוצה לספר לכם על איזשהו פרויקט שהוא כזה. לפני כ3 שנים נודע איזושהי יוזמה בשנקר לעשות איזשהו ניסיון שהוא קצת דומה למה שנעשה פה, לעשות שיתוף פעולה בין הנדסה, עיצוב ואומנות. ונולד הרעיון שקראו לו מרקחה, שהוא שם מקסים ורלוונטי, ולנסות בכמה ימים לארגן, לאפשר לסטודנטים לעבוד ביחד על כל מיני פרויקטים וכל מיני רעיונות. אז יצא קול קורא והוגשו כל מיני הצעות, ובעצם במרווח בין הסמסטרים, תלמידי שנה ג' היו צריכים לבחור סדנה אחת מתוך, הייתה להם בחירה, היה דירוג, הוצאו בערך 30 סדנאות, והיו צריכים לבחור סדנה, שכל הפרויקט הזה הייתה לו איזה סוג של אבולוציה, בשנה הראשונה זה היה יומיים, והרגישו שזה מאוד, שהזמן לא מספיק, ואחרי זה, ובשנים האחרות הוא גדל. עכשיו, המטרה הייתה שבעצם המרצים ינסו ליצור את הקשרים שלהם לפני ויבנו איזושהי סדנה ביחד משותפת. זה התחיל להנדסה, העיצוב והאומנות, לעשות באמת משהו שהוא אינטרדיסציפלינרי, ששני מרצים מנחים סדנה כזאת, שאחד בא מתחום העיצוב, הסלש אומנות, ואחד מתחום ההנדסה, ויציעו את הסדנה לסטודנטים. בסיבוב הראשון, אני באופן אישי ניסיתי, היו כמה ניסיונות עם הנדסה כימית, עם הנדסה פלסטיקה, שום דבר לא צלח, ושלחתי הצעה לכל קורא לאיזושהי סדנה שעוסקת בשימוש חוזר בחומרים. אני מציגה צעד פחות קצת אופטימי, הייתי הסדנה היחידה מתוך 30 שהוצאו, שניסתה בכלל לגעת בתחום הזה. אז לאור העובדה הזאת אמרו לי, אוקיי, תעשי את זה בכל זאת. ובסופו של דבר, לצערי, אני לא יודעת, לצערי לשמחתי, השותף שלי לסדנה היה גם כן מעיצוב, בא מעיצוב תעשייתי, והעברנו אותה ביחד. מה שהוביל אותנו זה כל הסיפור הזה של הרמות, וקראנו לסדנה הרמה אחת יותר מדי, זו הייתה הסדנה הראשונה, איכשהו זה היה לנו, נראה לנו הסימבול הזה של ערימה, של איזשהו ניסיון, שכל החיים שלנו, אנחנו כל הזמן מייצרים ערימות, אין ספור ערימות של דברים, שאנחנו לא יודעים מה לעשות איתם, וככה הסדנה התחילה. זאת אומרת, עכשיו, הכל התחיל לזה שנוצר איזשהו שיתוף פעולה עם בראה, מישהו מכם מכיר, שזו חברה נדלנית שעוסקת בשלטי חוצות ענקיים, שתלויים על איילון ובכל מקום, והם הפילו עלינו את החומרים שלהם, שבדיעבד זה היה, זאת אומרת, זה היה חומר מאוד מעניין לעבוד איתו, וקיבלנו מטראז' כמויות של PVC, שעשה משהו אחד בחיים שלו, והוא חומר כל כך מעולה, שהוא לא יודע מה לעשות עם עצמו אחרי זה, חוץ מלהישאר עוד, לא יודעת, 10 מיליון שנה בעולם. זאת אומרת, זה פשוט לא באמת, מדובר בשני חומרים, חומר אחד שהוא כבד, שהוא זה שעובד על הגשרים, מכירים? הגשרים, לא, רגע, התחלתי עם הרמות, טוב, לא חשוב, בלבלתי בסדר, אבל זה חומר שהוא הכבד יותר, ויש את החומר שהוא רשת, שהוא מחורר, הוא חצי במשקל שלו, שהוא התלוי. אז בעצם הסדנה התחילה, המתודולוגיה דיברה על זה שהתחלנו לדבר על הרמות, והראינו להם מיליוני, זאת אומרת, אין ספור של הרמות, אני חושבת שכמעט כל דבר שאנחנו חושבים עליו בחיים, הוא סוג של הרמה. זאת אומרת, מכל התחומים, בין אם זה דברים שהם אורגניים או לא אורגניים, ואספתי לכם את הרמות הפחות סימפטיות, דיברנו גם על הרמות שהן יותר סימפטיות, אוקיי? אבל זה פשוט אין סופי. זאת אומרת, זה כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו, הוא מתקיים באיזשהו סוג של הרמה. אני תכף זה ייגמר, רק 5 שקפים כאלה. יכולתי לעמוד פה שעות עם כשבסופו של דבר הכל נגמר בערימה הזאת, שהכל חוזר אליה, אוקיי? הכל חוזר לערימה הזאת, שבעצם, הייתי אומרת, מניעה את כל הערימות האחרות, או גורמת להם, מתחילה איתם, סוגרת אותם.
וזאת הרמה שמאוד קשה להתמודד איתה. כי את הרמה הזאת כל אחד רוצה לקחת עליו. ובעצם האידיאולוגיה הייתה, אוקיי, איך אנחנו מפרקים את הרמה? איך אנחנו מפרקים את הרמות? אז היה הכמויות של ה-PVC הזה בחדר שקיבלנו בשנקר, זה פשוט היה מטורף. הנה, יש כאן איזושהי דוגמה, אני אמרה לכם את ה... זה ממש תמונה קטנה שלה, זה ב... ככה זה נראה לפני שזה הגיע, וככה זה נראה לפני שזה מגיע לתלייה. זאת אומרת, יש להם מדפסת ענקית שעוד... אני לא יודעת אם זה אתי או לא אתי, אבל המנהל... הבעל החברה הגיע אלינו לסדנה והוא כל כך התגאה והוא סיפר לנו איך הוא מדפיס שלטים, גם אפרופו אריתרית, ל-H&M, מטיסים את החומר לארץ, מדפיסים אותו פה והוא שולח את זה חזרה לאירופה. והוא כל כך גלובלי והוא עושה עבודה כל כך נפלאה ואני יושבת שם ואני פשוט מזדעזעת מהמידע הזה, זאת אומרת לא מספיק שזה, זה אפילו לא מיוצר פה, זאת אומרת החומר גם מוסע לפה, מודפס פה, עושה משהו פעם אחת וחוזר לשם. אז זה היה החומר, ואיך, מה עושים איתו? אז היו לנו כל מיני תרגילים, עכשיו אני מדבר על יומיים, אוקיי, יומיים של עבודה עם סטודנטים שחלקם לא החזיקו מספריים בידים, בחיים שלהם, זאת אומרת, או, וניסינו לראות מה אנחנו הולכים לעשות. הייתה לנו בקשה, ביקשנו מכל אחד לבוא עם ספל מהבית, שיהיה לנו בסדנה. בוא נגיד, הריטריט היחידי שיכולנו לספק להם, זה היה אוכל וקפה. כל הזמן היה עוגיות וכיבוד, וזה היה איזה סוג של איזה תמיכה רגשית בכל התהליך הזה, שהיה משהו חופשי שלא היה אולי בסדנות אחרות, כי קיבלנו תקציב מאוד מוגבל בסדנה, להוצאות, ולא היה לנו הוצאות, כי כל החומר היה קיים, וזה רק היה מדובר בכלים. אז הם באו עם הספלים, והיה איזשהו תרגיל ראשון לנסות לאפיין את הספל שלו, כדי שנדע כל אחד של מי הספל שלו. והם התחילו לשחק עם החומרים, לראות מה אפשר לעשות איתם. כשבאמת הבקשה הייתה נורא גדולה, ביומיים תפרק את הערימה הבלתי אפשרית הזאת. זה איזשהו מבט על איך החדר נראה, באחד השלבים. וביום השני, הייתי אומרת שהוא התחלק לשניים. היה איזה סוג, הייתה קבוצה שהייתה באיזה סוג של משבר נוראי, פשוט לא ידעו מה לעשות עם עצמם, סימנתי אותם באדום, סתם דוגמאות לאיזשהו ייאוש ואומללות ותחושה של מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, והיו כאלה שפשוט איכשהו התחילו לעבוד והתחבר להם ועשו ויצרו וזה, אז זה ממש היה נורא נורא ברור. הדבר הזה שם באמצע, זה היה איזשהו ניסיון של איזה זוג שהוא מתעשייה וניהול והיא איתה מאומנות, הם פשוט תפרו ובנו את הדבר המזעזע, הענק הזה, ותלו אותו באמצע החדר, זה היה איזה סוג של ייאוש, זאת אומרת, זה ממש, אז מצאתי את התמונה הזאת, אני זוכרת את הרגע הזה של הדבר, כמו איזה פיל לבן כזה שעומד במה, למה ואיך, וביום, לקראת סוף היום השני, איכשהו, שזה היה חצי יום, היום, 5 דקות? אוקיי, טוב. אז ביום השני, השלישי, שהוא היה חצי יום, הייתה ההגשה, ואני מראה לכם קצת מהתוצרים, כי בסופו של דבר היו שם דברים שיש להם פוטנציאל מופלא. אז זאת אומרת, למשל, העין הזאת שהיא נגזרה מהפנים של הדוגמן, של אני לא יודעת מה זה היה, זה פרסומת, הפכה להיות איזה שוק של ציליה, הם תפרו, היו כמה חבר'ה מאופנה, שתפרו כל מיני מעילי גשם וחלוקי עבודה עם החומר הרך יותר. היו קונספטים מדהימים של לייצר עריכים על ידי המסע שלהם, מבנות מטקסטיל ומסביבה. זאת אומרת, היו חלק מהתוצרים, כל מיני מבנים להשתמש בהרבה חומר ולייצר הדומים וגם משחקים, זאת אומרת, זה קצת, בסופו של דבר היו רעיונות ממש טובים. אז זו הייתה המרקחה הראשונה, ואז הגיעה המרקחה השנייה, וחיפשנו חומר לעבוד איתו, וזו הייתה הרימה שתיים יותר מדי, ועלה לנו רעיון של בגדים, אוקיי? של עוטפי בגדים. וזה נשמע נורא נורא פשוט, נכון? מה הבעיה? לכולם יש בגדים, כולם זורקים, אז אני חושבת שהרצף הזה הוא קצת מתעד את התהליך שלנו להגיע למצב הזה. ככה נראה החדר בתחילת הסדנה. זאת אומרת, הסטודנטים נכנסו לחדר עם ערימת בגדים, עם ריח נפלא, רובם משומשים, חלקם עודפים של חברות אופנה, אפרופו ההקאטון של H&M, וזה לא היה קל, זאת אומרת, לאסוף אותם. כי מסתבר שכל הדבר הזה, יש בו הרבה מאוד כסף,
אני ניסית לדבר עם אנשים, אתם מכירים את כל האלה של מחזור בגדים, זה סוג של עולם תחתון. הבגדים האלה הם אנשים, כן. זה חומרים שהם נאספים, חלקם הקטן הופך לסמרטוטים, הרוב נשלח לעולם שלישי, זאת אומרת, זה איזה סוג של מפגע סביבתי מזעזע שהוא קצת לא בתודעה שלנו. כי אנחנו לא חושבים על זה, אני תרום את זה, מישהו צריך את זה. אף אחד לא צריך בעולם בגדים. יש פה טונות של בגדים. אז זה היה איזשהו תהליך של אספנו מתרומות וחיפשנו איזה, שלושה שבועות חיפשנו בגדים, בסוף הצלחנו. זה יפתח השותף שלי, מדגמן את אחד התוצרים. טוב, נראה לי שלא היה לי זמן לעבור על המתודולוגיות, רציתי לספר לכם, אבל התחלנו בתרגיל מאוד מאוד של היכרות, שכל אחד סיפר במה הוא מצטיין, והם התחילו לעבוד עם הבגדים, וזה היה גולת הכותרת, ביקשנו מכל אחד להביא בגד שהוא רוצה למסור. ובעצם כל הדבר הזה, כל הנושא הזה היה סביב, זה חוזר למשהו נורא אישי, של בגדים, זה סיפורים, וזה בית, וזה היסטוריה, וזה זיכרון, וחלק מהפרויקטים עסקו בזה, וזה היה, זה היה מאוד מעניין. וזה כיוון של התחלה, זה אנשים עובדים ועושים כל מיני דברים. ככה זה נראה לקראת הסוף. וכאן יש קצת מהתוצרים, דיברו על איזושהי בובה ענקית, איזושהי מישהי פיתחה איזושהי אפליקציה לטלפון, זה היה אחד הרעיונות שלה, של ארון חכם, שיודע איפה הדברים שלך נמצאים, מתוך איזושהי מחשבה של אתה צריך בדיוק את החולצה השחורה הזאת, ואתה לא מוצא אותה, במקום הולך לקנות אחת, הוא אומר לך איפה זה נמצא. מיכלים, הייתה תצוגת אופנה של בגדים שהתהפכו במהירות, כלום מכל מיני, הפכו מכנסיים, עשו מהם כל מיני דברים חדשים. איזשהו משהו, איזשהו פרויקט שהוא חברתי, שהוא משתמש בבגדים עצמם, ותם הזמן. ואז ארזנו את הבגדים לשנה הבאה, אני מסיימת, כי זה די חוזר על עצמו, הערימה השלישית התחילה די דומה, אבל עלו בה, היה משהו חדש, הזמנו כבר את כל האנשים בשנקר לבוא לקחת מה שהם רוצים, כדי שקצת הערימה הזאת תתרוקן. אני חייבת להתוודא שבאופן אישי, זה היה חוויה מאוד קשה. זאת אומרת, אמרתי אתמול למיכל, אני באיזשהו שלב, אני הרגשתי שאני באופן אישי אחראית על הערימה הזאת, אני יצרתי אותה, אני הבאתי אותה לשנקר, ועכשיו מה אני עושה איתה? היא ארוזה. זאת אומרת, כל מה שנשאר, ארוז בסקים, ו... זה... ככה זה... אוקיי, זה... ככה זה נראה. אוקיי? אני לא יודעת מה יהיה עם זה. אבל... אני עוד שנייה, מילה, עוד רק דבר אחד קטן, שזה קשור לזה, הייתי בטוחה שזה יעבור נורא מהר. אחד הפרויקטים המעניינים שנוצרו משם, זה שהבגדים שהם הביאו מהבית, אחת הקבוצות, תפרה לכל משתתף, בובה תואמת לא מהבגד שהוא הביא. זאת אומרת, יש משהו בסופו של דבר בקטע האישי, בסיפור האישי, ושאני, זאת אומרת, אני לא, זאת הדרך שלי, אני לא בונה בניינים, אני לא, זה, גם דיברתי על זה אתמול, שאני מאמינה שהדרך היא באמת להגיע ללב של האנשים, של כל סטודנט, ולפתח את זאת האחריות האישית שלו, וזה לא משנה איך. אז זה המהות של הדבר הזה, זה לא משנה עולם, זה לא מזיז, זה אולי, זה משאיר שריטה קטנה אצל מישהו שאולי יום אחד תייצר משהו. אז זהו. תודה.